לפני הרבה שנים, זה היה בשנת תשס"ז, היה בירושלים כמה שיעורים, הייתי בערך בן 18 ועברתי הרבה הרפתקאות. רציתי כל כך שיהיה לשם יתברך נחת רוח, ובתמימות לא חשבתי שיש כל כך הרבה שקר בעולם, חשבתי שכל אור והכל טוב, והיה לי כל כך הרבה מכשולים, הרבה קשיים היה ללמד ולהעביר את הדרך הזאת. והשם ברוך הוא זימן הרבה תלמידים קדושים והגונים, תלמידי חכמים, שנתתי להם הרבה מזה והם שמרו על זה ולמדו ועסקו וכתבו, אבל המלחמה הייתה לא פשוטה. אני רואה בזה רק את אור השם שהשם ברוך הוא העיר, אבל עברתי הרבה רדיפות והרבה צער, וכל הזמן עיניים מאחלות להשם ברוך הוא. וברוך השם שאני רואה את האור ואת השמחה שאנשים מאיר בהם אור השם יתברך, זה השמחה שלי.